היכל מנור המבטחים, יד אליהו, תל אביב. כלל חסידי חב"ד בארץ הקודש, בפעם ה-16 ברציפות, מתאחדים לכבוד יום הולדתו של הרבי מלך המשיח. הערב כולנו מאוחדים כאיש אחד בלב אחד בשייגת היחיד. המעמד הגדול, תשע"ז, מלכותך ראו בניך. זין בניסן, היכל מנורה מבטחים, יד אליהו. פתיחת שערים בשעה 19:00. יחי אדוננו, מורנו ורבינו, מלך המשיח לעולם ועד.